אז בעצם בפאנל הזה, אחרי שהקשבתי לפרופסורים, אז אני מבינה ששני נושאים עומדים על ספסל הנאשמים, ולהפתעתי אני היחידה שנשארתי להגן עליהם. אחד זה עצם מילת הסבירות, והשני זה מעמדו של היועמ"ש. אבל, אבל, אבל מתחת לפני השטח Uh, וזה מתוך הקשבה לפאנלים הקודמים, בעצם uh, השאלה, עולה, השאלה שעולה זה האם uh, לרשות המבצעת, בין אם זה נבחר ציבור ובין אם זה עובד ציבור, האם צריך בכלל להכיל חובות עליהם, מגבלות עליהם, um, חוץ מהחוק היבש? זאת אומרת, האם הם uh, בשם המשילות ובשם uh, היעילות וכולי? האם אנחנו צריכים לתת להם לרוץ ו... ולא להגביל אותם בשום... בשום דבר ועניין, לא בזה שהם יצטרכו לקבל החלטה על סמך תשתית כלשהי, לעשות תחשיבים, לקבל חוות דעת, להפעיל שיקול דעת אמיתי, את האינטרסים השונים להביא בחשבון, לחשוב מהם האינטרסים שצריכים להביא בחשבון. ויש פה איזשהו... צריך לזכור שזה אנשים שהם שולטים על נכסי הציבור, על כספי הציבור, על המיסים שאנחנו משלמים, על המקרקעין, על האינטרסים הציבוריים, על העתיד על העתיד שלנו ו ויש פה איזושהי תפיסה שכן, כש כשאנחנו אומרים בעצם שלא היום מה שצריך להגביל, לא בית המשפט צריך להגביל, צריך להיות, כן זה, זה מצחיק, אומרים מצד אחד, בואו Uh, לא שהיועמ"ש יקבע, שבית המשפט יקבע, אבל גם שלא יהיו תורים ציבוריים, אז זה גם לא יגיע לבית משפט. וכך בעצם הרשות אמורה uh, לרוץ, כשמה כש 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 שהכי צרם לי uh, uh, בפאנל הראשון, אמר uh, uh, מנכ״ל משרד ראש הממשלה, אז, אז הוא התייחס לכניהול סיכונים, כן? אין פה עניין של לעשות את הטוב והישר, לעשות את הדבר הנכון. יש פה עניין של ניהול סיכונים יצליח לי לא יצליח לי אני, יצ... אני אוכל ל... ללכת עם זה ל... להמשיך קדימה או שבית משפט יעצור אותי זה, זה בכלל זאת אומרת, זה סוג של משחק כזה, אבל זה בכלל לא הפואנטה הפואנטה היא ש... שעם כל הכבוד לזה שבן אדם נבחר או קיבל תפקיד הסמכויות שהוא מחזיק בידיים שלהן סמכויות שצריכות להיות מופעלות בצורה התקינה בצורה שתקדם את האינטרס הציבורי ולא בצורה ש... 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 מתאימה באותו רגע בן אדם. עכשיו, אני לא מדברת על לא לקדם מדיניות. לקדם מדיניות זה מצוין, לקדם מדיניות, כן, אם, אם כל מה שהפוליטיקאים ונבחרי הציבור, כן, שר לצורך העניין, היה עושה לקדם את המדיניות שהוא הבטיח לבוחרים ו ואת האינטרס הציבורי זה מעולה, אבל, אבל זה התעממות בכלל לחשוב שזה ככה. כי אנחנו יודעים שבסופו של דבר אה, ה כל, ה כל המצב אה, אה, בשביל להגיע לתפקיד הזה, כן, השר, הוא בעצם אה, אה, בדרך אה, מבטיח הרבה הבטחות, אה, נכנס להרבה התחייבויות אה, ובכלל למסלול הישרדותי כזה שבו הוא חייב לתורמים, לקבלני הקולות, אה, לגורמים אלה ואחרים וזה מביא אותו בפועל, כן, אני, אני לא במה אקדמיה, אני מהשטח, בפועל גם בשלטון המרכזי, גם בשלטון המקומי מקבלי ההחלטות מקבלים החלטות גרועות שכל, ה, שכל המטרה שלהם זה או להחזיר טובות או לא כל ההחלטות שהם כאלה חלילה אבל או הישרדות הלאה ולהגן על הזכות שלהם לקבל את ההחלטות האלה ללא בקרה של סבירות וללא בקרה של יועמ"ש בשם המדיניות זה בעיניי עיוות בסיסי או, או סתם היתממות אז בעצם אני אחזור לנושא הרש... הרשמי ונתחיל מעילת הסבירות. אני חושבת ש... אני, אני לא אתחיל לנסות להגיד שאין שום בעייתיות בפסקי הדין של הסבירות באשר הם או, או בעילה או איך שהיא מוצגת, אבל, אבל אני חושבת ש... שכן נעשה לה עוול מסוים סבירות, זה לא... השופט יושב וחושב ואומר, מה אני חושב שהיה הדבר הכי טוב שצריך לעשות טוב אני חושב ככה אז אני כופה אה, את אה, הדעה שלי על, אה, על הרשות המבצעת זה, זה בכלל לא סבירות אני לא מכירה לא ככה אנחנו מגישים עתירות ולא ככה אנחנו רואים קוראים פסקי דין כשמדברים על סבירות הסבירות היא בדרך כלל שקלול של נתונים שונים של אינטרסים של חובות אה, אה, של המשפט המנהלי שצריכים אה, להכיל אותם החלטה סבירה זו החלטה שמתקבלת בשום שכל אחרי אה, בחינה, אה, לימוד, ליבון, תחשיבים, אה, עובדות ולא, ולא החלטה ש שהיא מתקבלת בשלוף או מתוך אה, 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 אינטרסים זרים. גם אין כמעט פסקי דין שמדברים על סבירות ותו לא. רוב הפסקי דין מדברים על צדק חלוקתי אה, או ש ש שמביא את זה ל... Uh, uh, חוסר צדק חולקתי שהמשמעות היא חוסר סבירות. Uh, האמת היא ש, שבכלל בשנים האחרונות הנושא של uh, סבירות באמת uh, מקבל uh, מקום יותר ויותר מצומצם והאנזרחות ש, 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 שהפסק דין, אחד הפסקי דין ככה שהם סבירות uh, נטו uh, uh, שכן uh, קראתי בשנים האחרונות זה הפסק דין של כפר ורדים כן, למי שלא מכיר, רשות מקומית שיש בה רוב ציבור לא שומר מצוות, שבו התקבלה החלטה לא לבנות מקווה לנשים, ועתרו נגד ההחלטה הזו. והטענה הייתה גם לשיקולים זרים, וגם, ובעיקר שלא שקלו את, ה, את השיקול של החשיבות של קיום המצווה הזאת במועדה לאותם אנשים כן שומרי מצוות ו ו ולא שקללו את זה ולא שקללו את העובדה שהעלויות לקופת הציבורים קטנות בגלל שרוב ההוצאות הם על המדינה מול, מול הנזק הזה לאותם אנשים וישב שם, שם שם השופט פוגלמן ונתן פסק דין שאמר לא שקלתם את זה לא שקללתם את זה אז ההחלטה לא סבירה זה לא, לא איזה שהוא אני חושב שזה יותר חשוב אז אני אומר שזה יותר סביר יש פה עובדתית אה, אה, זה לא נשקל, זה לא נמדד וככה אה, התקבלה ההחלטה הזאת. אה, אבל טוב אני לא, לא מרצה למשפט אה, מנהלי אז אני לא אנהל אה, אה, את הדיון על, אה, המלא על הסבירות אה, אבל אולי, פשוט, אולי אני אתמקד באמת ב, אה, בדוגמה או בדוגמאות. אז uh, התלבטתי איזה דוגמה uh, לתת כאן uh, לתיק שבו היועץ המשפטי בעצם אומר שמשהו לא סביר uh, והרשות uh, פועלת uh, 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 אחרת uh, במקרה הזה uh, והבוקר ככה היללתי בתיקים ובאמת uh, uh, זה הדהים אותי לראות חלופת מכתבים בין אה, היועמ"ש רובינשטיין דאז בשנת 2003 לבין שר התשתיות דאז זהו אולמרט וראש אה, מינהל מקרקעי ישראל דאז אה, יעקב אפרתי. וזה תיק שניהלנו אותו אה, יותר מעשור, אה, שלמ... כן הוא מתחיל עוד קודם, אני אספר אותו מאוד מאוד בקצרה למרות אה, אה, סיפור על אה, מה שנקרא קרקעות המלח. אה, מה שקורה זה שחברות המלח, אז אה, בשליטת אה, משפחת אה, דנקנר, אה, החזיקו בח, חלק בחוזה החכירה, חלק בחוזה אה, הרשאה, חלק מחוזה הרשאה כמובן כבר פגו תוקף, אה, ב אלפים מאה דונם של אה, קרקעות בעתלית ובעין עברונה ליד אילת. Uh, שהם שימשו לתעשיית מלח um, וכאנשי עסקים uh, מוכשרים הם הגיעו מהר מאוד למסקנה שיש דרך uh, להרוויח יותר כסף ממלח מאשר uh, מאשר בעצם מהקרקעות uh, uh, האלה מאשר לעשות מלח וזה כמובן מקרקעין וזה כמובן בנייה uh, ולכן הם פנו למינהל מקרקעי ישראל והציעו למצע שהם לא יכולים uh, לסרב לה שבעצם במקום בריכות מלח יבנו שם דירות והתחלקו בכסף. זאת אומרת הם יקבלו 40 אחוז ויקבלו קרקעות חלופיות ולא ישלמו היטל השבחה ולא ישלמו היוון ו... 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 וזה כמובן הצעה נפלאה, רק הצעה נפלאה למשפחת דנקנר, לציבור אין שום... שום יתרון בהצעה הזאת, זאת אומרת היא חסרת כל היגיון כלכלי, תכנוני, כלום. אבל באופן מפתיע, כמובן שיעקב אפרתי ואולמרט היו בעדה לחלוטין, וקילמו אותה בשיא המרץ. וכך הגיע הסכם עקרונות של, של הנהלת ראשון מקרקעי ישראל, על הסכם שהוא פשוט, אין בו התחלה אפילו של תשתית עובדתית, כלכלית, הגיונית כלשהי. Uh, ממש הקלאסיקה של, ה, של החוסר uh, סבירות, כמובן שאחר כך התברר גם שזה פשוט קלאסיקה של שחיתות, אבל באותו שלב אנחנו uh, בתחום של, ה, של המשפט המינהלי, והם מגיעים עם זה, והמבקר דאז גולדברג מתחלחל וכותב דוח מאוד חמור, והוא מגיע ליועמ"ש רובינשטיין, שגם הוא מתחלחל, ופונה לאולמרט, ופונה לאפרתי, ואומר להם uh, uh, בעדינות המדהימה של רובינשטיין, נפלתם על השכל. ואז הוא אומר להם כמה דברים, הוא אומר, קודם כל, קודם כל אתם צריכים לקבוע מדיניות. כן, אפופו, כן, זה הרשות המבצעת שרוצה לקדם מדיניות והיועץ המשפטי עוצר אותה? לא, היועץ המשפטי אומר לה, קודם כל תקבעו מדיניות, מה עושים קרקעות כאלה? כי ההחלטות המינהל הן לא נוגעות לסדרי גודל כזה של עסקאות. זאת אומרת, יש פה סוגיות משפטיות שלמות, קרקע חקלאית או קרקע עורנית, אני לא, לא מכניסה אתכם לשם. אבל קודם כל תקבעו מדיניות, וחוץ מזה לא יכול להיות שחוזים שהם כבר פגי תוקף, אתם תיתנו להם פיצוי על זה, ו, ו, ועוד כמה אלמנטים. אז מתקנים כמה אלמנטים, אבל מדיניות לא עושים, וה, והעסקה הזאת ממשיכה לרוץ על אלפיים דונם, ובשלב הזה, אלפיים ושלוש, התנועה לחוץ השלטון, הגשנו עתירה לבגץ. ובית המשפט באמת קודם כל חשין מוציא צו ביניים לקידום התהליך אני זה סיפור מאוד מעניין כי מה שקרה זה שזה זה, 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 כל התרגיל היה עם הטיוטת הסכם הזאת לרוץ לבנק הפועלים ולבנק, ולקבל לבנק לאומי ולקבל הלוואה ולקנות את בנק הפועלים ו ובקצור כל, כל IDB נבנה אה, על הבריכות אה, מלח האלה אה, ובמינוף אה, מטורף וככה גם שקע אה, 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 אבל זה, זה, זה נושא לפאנל אחר אבל מה שמרתק זה, זה שכמובן אה, שר האוצר בשלב הזה המדינה אומרת ששר האוצר צריך לקבל החלטה וככה עשר שנים שנה אחר שנה בית המשפט שואל אותם קיבלתם כבר החלטה? יש כבר מדיני... יש החלטה? יש מדיניות? יש משהו? כלום. כלום. 아, כן, דנקנר אה, קיבל את הכסף, אה, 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 ו, אה, וככה, וככה, אה, אה, כן, הרשות המבצעת, שנורא חשוב לבצע, אה, אה, התנהלה. עד שכמובן חקירת המשטרה, הולילנד, אחד מהספיחים, זה הסיפור של קרקעות המלח, ואז הצלחנו לשכנע את בית המשפט, ל... ל... בעצם להוציא צווים על תנאי, שחייב את הרשות לחזור ולדון, ואף לא יפה באמת פתאום, אחרי... לא פשוט, כן, אבל בסופו של דבר החליטו לבטל את ההחלטה הזו, לקבוע מדיניות סדורה, זה לקח רק עשר שנים, וזה לא, כן, הייעוץ המשפטי זה לא מה ש... ממש לא מה שעיכב את הפרשה הזו וזה מקרה קלאסי של אם יש עתירה שהגשנו על חוסר סבירות בשונה באמת מרוב רובם של עתירות שחוסר סבירות זה בדרך כלל אתה טוען בסוף אחרי שהסברת את כל העילות ואת כל הפגמים בכל המישורים שאפשר לפרוט ולהסביר את המשפט אז בדרך כלל מציינים גם את חוסר סבירות זו עתירה שבאמת הוגשה על חוסר סבירות ובעיקר ועל... עתירה שהוגשה על עילת הסירחון זאת אומרת שאמרנו זה, זה, זה עסקה שכל כך מסריחה, אנחנו כן, אנחנו לא משטרה שיכולים לחקור אותה, כל כך מסריחה שברור שיש פה אה, אה, משהו שצריך אה, אה, לטפל בו. אבל אה, לפעמים חוסר סבירות זה כל מה שיש, זה העלייה <laughs> היחידה אה, אה, ו ויש לה בהחלט את החשיבות שלה אה, במקרה הזה כמו במקרים אחרים. אני, האמת היא שתכנעתי לספר לכם עוד כמה דוגמאות, אני מבינה שזמנים מאוד קצר, אבל אני כן רוצה בכל אופן אה, Uh, uh, להזכיר כמה דברים בקשר ליועץ המשפטי לממשלה, כשהוא צריך להפעיל את העילות האלה. הוא לא עורך דין פרטי, הוא משרת ציבור. הוא, הוא, הוא משרת ציבור uh, uh, לא במובן ש, uh, uh, שהוא נבחר ציבור ומייצג את האינטרסים uh, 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 של, של ציבור בוחריו, כן? יש, יש כמה סוגים שמשרתי ציבור, וצריך לזכור שגם נבחרי הציבור לצערי לא תמיד אה, מייצגים את ה, ומקיימים את אותם אינטרסים שהם נבחרו ושמצהירים אליהם. היועץ המשפטי לממשלה הוא זה ש, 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 שצריך לוודא שהדרך, ש, והיועצים המשפטיים בכלל, ש, שבסופו של דבר הסמכות הזו שמקבלים אותם נבחרי ועובדי ציבור להפעיל בנאמנות היא תופעל באמת על פי כללים של המשפט הציבורי. זה לא סתם אה, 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 כזה מה שנראה לי אה, סביר. זה כמו שאמרנו שיש תשתית, שיש, אה, אה, שזה מקדם את האינטרס הציבורי, את הצדק החלוקתי, את אמון הציבור, את תקינות המנהל. זה דברים שיש להם תוכן אמיתי ויש להם חשיבות אה, אה, אמיתית אה, וחיונית. ואני מצווה שהיועץ המשפטי כן, הוא כן יהיה אקטיביסט ופעיל בנושא הזה. אנחנו עברנו שנה קשה בהקשר הזה של מה שאנחנו קוראים מדרעי אל דרעי. כן, אם ב-93 פסק דין של התנועה זה פסק דין פה מושמץ על העניין הזה של הסבירות בנושא של המינוי אז uh, קיבלנו ארבעה פסקי דין בארבע, בשתי עתירות ושני בקשות דיונים נוספים על המינוי של דרעי uh, עבריין מורשע בשוחד כמנכ״ל משרד וכשר uh, חזר באמת uh, למקום הפשע כשר uh, uh, פנים היום uh, מה שלצערי לא מספיק מזעזע uh, uh, את uh, לא תצא אמנם גם היועמ"ש כמובן אמר מילים קשות וגם בית משפט אבל בסופו של דבר זה נקבע כנ, כנמצא בכל אופן בתוך אה, אה, מתחם הסבירות. אני, אני חושבת שבאמת, אה, שוב, אני לא, לא ממונה בסבירות כסיסמה, אבל הצורך בעילה הזאת אה, ובא, ובאקטיביזטיות של, של היועמ"ש אה, בשימוש בה הוא כן חיוני. אולי אם, יכול להיות שאם כן אם במקום לצערי אולי שוחד אנשים מבינים את החומרה ואת ההשלכות הקשות ואת הנזקים הקשים של השחיתות אבל אולי אם אה, אה, איזה שר היה אה, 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 מוגש נגדו כתב אישום על אה, עבירה של ביטחון המדינה או מסירת מידע לאויב אז כן היה אה, לא סביר להשאיר אותו בתפקיד או, אה, או עם, אה, בעבירת מין אז היה זאת אומרת העניין הוא אה, אה, אז נכון מדובר על השקפת עולם במקרה של השקפת עולם שמאמינה ששחיתות היא דבר חמור והרסני אבל זה לא השקפת עולם במובן הפוליטי אלא בדיוק הדברים שהיועמ"ש אמור להגן עליהם והמשפט הציבורי אמור להגן עליהם תודה רבה לכולם